משאבת ציר, וככל שאני אגביר את הכוח של המנוע יהיה לי יותר כוח בהידראוליקה פה. בעצם זה מגיע למצב שאם אתה עובד נכון אפשר לעבוד על 10 ליטר כל היום. טוב, אז איך עובדים? נגביר טיפה את הכוח. זה ידית ראשונה דחף ימין, ידית שנייה דחף שמאל. רואים? צריך להגביר עוד טיפה. כאן אנחנו עוברים ידית אמצע לסכין, וזה לפטיש שכרגע לא מחובר. אוקיי, מוכנים? ימינה, לפתוח כף, שמאלה, לסגור כף, ימינה, סובב את כל המבנה, שמאלה מסובב את כל המבנה שמאלה, אני אראה לכם. אוקיי, יאללה, עכשיו זה נקרא הבום, ויש את הזרוע של הכף. זה הזרוע של הכף למעלה למטה, ועלייה של הבום, הבום עצמו. יפה, זהו פשוט.